נו, על מי אתה שמת אימורים שלוקח את הקל הזאת? אה, מה זה הצליחו, לא, לא, יש פה אימורים, נו, כמה אתה שם? מי אתה אומר שלוקח? לא שמת את האימורים שלך. מה? אני הולך על החבר הכי טוב שלי. תראה, תראה, יש פה מאבק, אתה מפסיד, אחי. שוש מתעייף, נוני יושב, ונוני פשוט רוצה, תראה זה חכם, תראה זה לעבוד לו חכם. הוא אומר למה, אתה קולט? הוא אומר אני אנוח. אה? איזה חכמים, עליו הדורים, זה מדהים. פשוט מדהים. על מי אתה שם עם אורים? שמה? מי לוקח את זה? מי לוקח? טוב, יש לנו פה שתיים נגד. אז רגע, מה נסגר? ליאת, ליאת, עוד מעט השולחן נסגר, נו. נו מובץ, נו. מה את מאמרת? מאמרת עשיות. אוקיי. הוא לא יוותר לו. אבל אתה איזה חכם, אחי. הוא יושב ולוקח את זה. הוא אומר, אני רואה שהוא עקשן, למה להתעייף? וואלה. And the winner is Jude. תראה לי הוא פה.